לדעת. עכשיו מתחילים את כל ההישגים שקנינו בלימוד, בפרט אלה שלמדו את השישה כרכים של חזון עובדיה על שבת בחורף, ולמדו בחודש הזה חזון עובדיה על הגדה, על הלכות פסח. אז עכשיו ברוך השם באים, יצאו ברכוש גדול מהפסח הזה, יצאנו ברכוש. ובפרט אדם שגם לומד ומתעמק ומשתתף בשיעורים, וגם המצוות, יש לנו רכוש גדול. חס ושלום, את כל זה נשליך, נעשה ותשליך במצולות ים, חלילה וחס. צריכים עכשיו עם כל זה להתעלות, להמשיך. כל אחד יבחר לו, חוץ מהלימודים הקבועים שלומד, אחד לומד דף היומי, ילמד אותו יותר בעומק, אחד לומד משנה יומית, ילמד אותה בחזור וישנן, אחד לומד הלכות, אחד לומד מוסר, וחייבים אחוז בזה, וגם מזה אל תנח ידיך. צריך אבל להוסיף, כדאי לקחת גם כן איזה תוספות, כמו ספרי מוסר, כמו יש חזון עובדיה, למשל, חזון עובדיה על טהרת הבית. לפחות ההלכות, קשה להתעמק בכל, שם ים גדול ועצום דמעים שאין להם סוף. אבל הלכות שאדם יהיה בקיא בהם. ויש חלק שלישי על דיני חציצה, אדם ישנן אותם. כל פעם ייקח, זה מחוץ במלאכתך בדרך, בשעות פנאי, אבל ילמד אותם וישנן אותם. ובעזרת השם הוא ממשיך, הולך ועולה, באורח צדיקים כאור נוגה, הוא הולך ואור עד נכון היום, הולך ומוסיף. זה התורה. התורה צריך הולך ומוסיף, לא ממעיטים ולא מתמעטים, לא מתעייפים בה, לא מתייגעים. היגיעה היא להתאמץ לקנות אותה, אבל מיד היא נותנת כוח. היא נותנת כוח, נותנת חיים. גדולה התורה, אומרת המשנה באבות, גדולה התורה שנותנת חיים לעושיה, בעולם הזה ובעולם הבא. היא נותנת חיים. יש דבר, כל מה שאדם יקנה יכול לקנות חיים. אין, אף אחד לא מוכר חיים. עושים כדורים ועושים זה בשביל להקל, בשביל לחזק, אבל יש מאחד שמת ויתנו לו איזה כדור או איזה משחה או איזה במתים חופשי, נגמר העניין. אז פה התורה נותנת חיים, מחיה את האדם, מריחה כי בי ירבו ימיך. בי, בתורה אומרת אני בי, תלמד אותי בו, מרבה תורה, מרבה חיים. זה התורה נותנת חיים, מרבה חיים, מוסיפים לו עוד. אפילו אם היה חס שלום איזה דבר, מוסיפים לו, אומרים לו קח עוד. אתה לומד תורה, ניתן לך עוד, תלמד עוד, תוסיף עוד. כמה ראוי וכמה כדאי, וגם לא להפסיק להתפלל. המצב שעם ישראל עדיין הרף מאף ועזוב חימה. צריכים להוריד את האחרון אף והחימה מעל עם ישראל. האחרון אף הזה, רחמנא ליצלן, שעלה בעוונותינו ובייסורנו, עדיין רבבות אלפי ישראל לא חזרו לבתיהם. עדיין חיילים שומעים שפיכות דמים, נשפך דמם, שמקום את דמם. עדיין הפצועים סובלים, עדיין השבויים בגיהנם הזה של הרשעים הערלים יימח שמם וזכרם. ועדיין כולנו סובלים, כולנו גם רודפים אותנו. הרבה חשבו שבאמריקה יהיה להם חיים. היום רואים איך שהאנטישמיות והשנאה ליהודים הולכת ומתרחבת באירופה, באמריקה, באין מקום, אין. כל הלכה היא, אמר בשעום בר יוחאי, שעשיו שונא ליעקב. הלכה, למה אמר הלכה? הסברתי הלכה, כי זה לא משתנה, זה לא מתחלף. זה לא בגלל הסיבה הזאת, ולא בגלל הסיבה. כל דברים בטלים, כל הסיבות האלה. פשוט שנאה, כי הם יודעים את האמת, שאנחנו עם השם, ואנחנו קיבלנו תורה,
אשר בחר בנו מכל העמים, ונתן לנו תורת אמת, חיי עולם נטע בתוכנו, וזה כואב להם, והם מתקנאים, ומהקנאה יוצאת שנאה, והשנאה הזאת לא תפסיק עד שהקדוש ברוך הוא יופיע באורו הגדול ונשגב השם לבדו ביום ההוא, ואז ידעו שהשם אחד ושמו אחד ועם ישראל אחד, עמו של הקדוש ברוך הוא.